שלום פרופסור יואן, שלום. שלום, מזל טוב יהושע. לכאורה אווירה של מפגש רעים, ולא כל כך. ראשית, העיניים האדומות מדמעה. שנית, הנוף מצד אחד, שער העיר, מן הצד השני, הרי הזיתים והצופים. זה המקום. והמאורע, השר מנחם בגין, נכנס לעיר העתיקה להתפלל תפילת מנחה בציבור ליד הכותל המערבי, ואימו ראשי אצ"ל ולח"י, מהם שלחמו בעיר העתיקה ומפקדם בראשם, כמה מראשי תנועת החירות, ידידים. לאחר ברכת שהחיינו וקריאת פרקי תהילים, מנחה מר בגין את הנלווים עמו לומר תפילה מיוחדת שקרא השר מתוך נייר שהביאו עמו. אל אלוהי ישראל, שמור על חייליך המחשלים בחרבם המנצחת את הברית בין הבתרים אשר קראתת עם עם סגולתך, למען ישובו הבנים לאמאותיהם, והאבות לבניהם, והאנשים לרעיותיהם, כי איננו אלא שארית פליטה של עם נרדף ומושמד, אשר דמו נשפך כמים מדור לדור. היום הזה ניצבים אנו בפני הכותל המערבי, שריד בית תפארתנו, בירושלים הגאולה, העיר שחוברה לה יחדיו, ונישא תפילה מליבנו, כי יבנה בית המקדש במהרה בימינו. אמן. ועוד נבוא חברונה, היא קריית ארבע, ונשתתח על קברם של אבות האומה, ועוד נלך בדרך אפרתה, בואכה בית לחם יהודה, ונתפלל על קברה של רחל אמנו, וזכור נזכור את דברי הנביא. מיני קולך מבכי, עינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, נאום אדוני, ושבו מארץ אויב. ויש תקווה לאחריתך, נאום אדוני, ושבו בנים לגבולם. וביציאה מעצר רחבת הכותל, על הר הבית ממש, שוב חביקות ונשיקות מתוך שחוק ודמע. חברי הכנסת מסיעת חירות פגשו בחברי כנסת אחדים מסיעת מפם.